שלום, אני ראי, ויש לי יצירה חדשה שאני רוצה לספר לכן עליה. יצירה שעוסקת בשיר שרב בגיא בן הינום, שכתב אבנר טריינין. בשיר מתוארת סיטואציה יומיומית עמוסה ושרבית בעיר העתיקה בירושלים, שבה דמויות שונות מההיסטוריה של העיר מתאחדות, כשהמשותף לכולן הוא שכולן מקריבות את עצמן למען אדמת ירושלים. במופע אנחנו רוצים לשבת יחד עם הקהל וללמוד את השיר, ודרך פירוק של הדימויים והמיתוסים שמופיעים בשיר, להציף נושאים כמו הקרבה, אבל לאומי וטראומה. נושאים שביום יום קשה לנו לגעת בהם, אבל דרך הבמה ודרך עבודה עם דימויים, חפצים ובובות, ובעזרת הומור, אפשר לנסות להציף את הנושאים האלה. וחשבתי על רעיון אחר שאולי אפשר להקים במקום חווה לפוסט-טראומה, שכשמה כן היא, חווה שמייצרת פוסט-טראומה אצל אנשים שמרגישים לא שייכים בישראל. נניח עולים חדשים, או אנשים שבשנה האחרונה לא היו פה, וכזה יש להם פער של טראומה. מעניין אותי איך לימוד יכול להפוך למופע. בשונה מלימוד רגיל, אנחנו רוצים שהלימוד יעשה בכלים תיאטרליים, חומריים וויזואליים. אם זה קטעי תנועה ופרפורמנס שמשתלבים בקטעי צילום במעגל סגור של בובות, וידאו וסאונד. במופע הקודם בנינו קונסטלציה נייחת של מעגל סגור. במרכז המופע הייתה קופסת מראות עם פסי לדים, שבתוכה עבדנו עם בובות, חפצים וחול. בהמשך למחקר הבימתי שהתפתח בעבודה הקודמת, בעבודה הזו הייתי רוצה להתמקד בפיתוח אובייקטים וגופי תאורה ניידים, הנישאים, נלבשים ומתופעלים על ידי הפרפורמרים. הרפרנסים שמופיעים בשיר וההקשרים שנובעים מהם מאפשרים לנו לגעת בחוויות האישיות שלנו. את השיר הכרתי בגיל 19, כמה חודשים אחרי שחבר טוב שלי נפטר בצבא. הוא התגייס ואחרי חודש בטירונות תקף אותו חיידק טורף. ושנתיים אחר כך זה קרה שוב לחבר אחר שלי, חבר מהקיבוץ, שגם המפקדים לא שמו לב. והוא גם נפטר מחיידק טורף. אני לא זוכר איך התמודדתי באותה תקופה עם הדברים האלה. אני יודע להגיד היום שהטראומה היא עובדת כמו כוח הכבידה, היא כמו כדור שנופל ומעקם את כל המרחב. ומשהו בפרספקטיבה הקשה והמעוותת שמוצגת בשיר עזר לי באותה תקופה, כשכל מה שאני חוויתי הוא שבר ופשוט חוסר הבנה של איך הדברים האלה בכלל יכולים לקרות. ודרך הפרספקטיבה הזאת הייתי רוצה לנסות ביחד עם עוד אנשים להסתכל על המרחב שבו אנחנו חיים היום, שבו באמת החוויה הזאת של שכול ואבל היא חוויה מוכרת, ואפשר לנסות לרגעים פשוט להסתכל על זה, להבין שזה דבר שקורה פה. ואני חושב שזה הכוח של התיאטרון ושל הבמה, שאפשר באמצעים אומנותיים לייצר מרחב שבו אנחנו מסתכלים על המציאות שלנו באופנים חדשים, ומאפשרים למה שהרבה פעמים נשאר חסום לצאת החוצה. תודה.